שבוע טוב, הגות אבוך וברוכים הבאים. פרשתנו פרשת פרה. ולכן, בהנוגע לפרשת פרה, יש הרבה דברים שאנחנו צריכים להבין, והרבה דברים שאנחנו לא מסוגלים להבין. נפתח איפה את הפרשה? התחלת פרשת חוקת. זה מה שקראנו בתורה. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור. זאת חוקת התורה. כבר יש לנו שאלה שכל המפרשים שואלים. חוקת התורה, כלום מדובר כאן על כל החוקים של כל התורה, מדובר כאן על חוקת הפרה. ולכן לכאורה היה צריך להיות כתוב זאת חוקת הפרה, חוקת הטהרה. כמו שכתוב זאת חוקת הפסח, שאנחנו ברוך השם מגיעים. אז למה כתוב כאן זאת חוקת התורה? איך זה קשור עם כל התורה? והרבי עונה שזה קשור עם כל התורה, מפני שזה מראה לנו. כמו שבחוקת הפרה אנחנו לא מבינים, ואנחנו עושים את זה רק בגלל שזה רצון הבורא, אותו הדבר בחוקת התורה. אפילו כשאנחנו מבינים משהו, משפטים אנחנו מבינים, עדות אנחנו קצת מבינים, ועם כל זה אנחנו עושים את זה בכלל, זה מה שחוקת התורה, זה הרצון של הבורא. חוץ מזה יש לנו שאלה. הפרה האדומה היא מטהרת את הטמאים, ובו בזמן שהיא מטהרת את הטמאים היא מטמאה את הטהורים. אותו הכהן שמזה מהנידה, שמזה את המים הקדושים על האיש המתאהר, על היהודי שכעת הוא נעשה טהור, היה תמי תומת מת, התומה הכי חמורה שאפשר. אבל הכהן שעושה את זה, הוא נעשה תמי. איך אנחנו מבינים את זה? אנחנו נחזור לעניין זה, ולתשובה במשנתו של הרבי. אבל קודם, הסיפור הנהוג. היה יהודי באמריקה בשם הרב רבי יחיל מיכל חרלאפ. בשנות ה-50, ה-60, והוא היה בנו של רבי עקב משה חרלאפ מארץ הקודש. פה באמריקה יש לו משפחה גדולה של רבנים וכו', רב זבול חרלאפ וכו'. אשתו חלתה, הלכה לרופאים ואמרו שהמצב שלה הוא לא טוב ומוכרחים מיד לעשות ניתוח, וגם זה הם לא יודעים מה יהיה. נכנסו לרבי ליחידות. אז הרבי ענה שהוא מכיר את התופעה הזאת, אבל נראה לו שבמקרה זה לא צריכים לעשות ניתוח, ושלא יעשו ניתוח והכל יהיה בסדר. קיבלו מה שהרבי אמר, הלכו לרופאים, ואמרו לרופאים שלא מקובל עליהם לעשות ניתוח. הרופאים צחקו ואמרו, תשמעו, בבית הרפואה יש עוד בן אדם שהייתה לו אותו המחלה, אז הם עשו ניתוח, והאיש הזה כבר הלך הביתה. והאיש הזה הוא לא אדם פשוט, אדם חשוב מאוד, שהנשיא של ארצות הברית, אייזנהאואר, הנשיא דאז, אייזנהאואר נבחר פעמיים בשנת 1552 ו-1556. והנשיא אייזנהאואר כל יום מתלפן ושואל לשלומו של האיש הזה. איש מכובד מאוד. עשו לו את הניתוח, הוא כבר הלך הביתה. הרב חרלאפ היה מספר את הסיפור הזה. אחרי כמה שבועות הם שמעו שאותו האיש החשוב הזה, שנשיא ארצות הברית תלפן להיוודע משלומו כל יום, מת. ואשתו החלימה והאריכה ימים. רבותיי, בהנוגע לפרשה שלנו,
נראה מה שהרבי אומר ואיך הרבי מתרץ את כל השאלות האלו. קודם הרבי מתחיל חוקת התורה כמו שדיברנו. ושאלנו, אם יש טעם לעניין הפרה, יבוא יהודי ויגיד טעם לפרה, חוקה זה בלי טעם, אין טעם. אבל יש לשאול מה פירוש אין טעם. השם אומר לעשות דבר, אז בטח יש לו, לבורא, יש לו טעם על זה. מה שאנחנו לא יכולים להבין, זה לא אומר שאין טעם. זה רק אומר שאנחנו לא מבינים את הטעם. אבל איך זה ייתכן שהשם יגיד לנו לעשות דבר שגם אצלו אין טעם לזה? אין טעם לסברה כזו. יתרה מזו, הרבי מביא את דברי המדרש, מדרש במדבר רבה, מדרש תנחומה, שהמדרש אומר ששלמה המלך אמר, על כל אלה עמדתי, אני הבנתי את הכל, החכם מכל אדם, שלמה המלך, אבל הוא חשב שהיות והוא חכם מכל אדם, לכן הוא גם יבין טעם פרה, ופרשה של פרה אדומה, אבל הפרשה של פרה אדומה, אומר שלמה המלך, חקרתי ושאלתי ופשפשתי, אמרתי, העולם אומר, החכמה והיא רחוקה היא, אבל לא ככה כתוב בכתוב, אמרתי, איך כמה, והיא רחוקה ממני. שלמה המלך אמר, אני הלא החכם מכל אדם, ולכן, אני אחכמה ואני אבין בשכלי טעם של פרה אדומה. אבל השם העלים את זה ממנו, והוא לא הבין. אבל מהיכן אנחנו יודעים שיש טעם לפרה אדומה? מפני שהשם אמר למשה, לך אני מגלה טעם פרה. כל אחד לא יכול להבין, כולל שלמה המלך, אבל אתה, משה רבינו, חוכמה דאצילות, אז לך אני מגלה טעם פרה. מה פירוש? מה שאנחנו הבנו גם קודם, שיש טעם לפרה. השאלה היא רק אם אנחנו מסוגלים איכשהו להבין את הטעם. והתשובה לזה היא שאנחנו לא מסוגלים, ולכן היא נקראת חוקה. שאין לך רשות, גזירה גזרתי, חוקה חקקתי, ואין לך רשות להרהר אחריה מפני שאתה בשכלך של בשר ודם, חכם ככל שאתה חושב שאתה לא תהיה מסוגל להבין, מפני ששכל האדם הכי מפותח לא מסוגל להבין. שלמה המלך, משה רבינו, חוכמת האצילות, לך אני מגלה. וגם מה פירוש לך אני מגלה, לא שאתה מעצמך היית מסוגל להבין. אבל אני אומר, הבורא, אגלה לך, סליחה, טעם פרה. אז יש על זה טעם. ואחד הדברים שאנחנו לא יכולים להבין, זה העניין שהיא מתמת את התורים. אחד שהוא תמי, היא מתהרת אותו, והכהן שעושה את זה, שמתהר את האיש הישראלי שהוא תמי מת, הכהן הזה הוא נהיה תמי. ואיך אנחנו יכולים להבין את זה? גם הרבי מביא את דברי המדרש, שאומר שבשעה שהשם אמר למשה ההלכות של תומת מת, ולא אמר לו, איך אפשר להתאהר מתומת מת? נתקרקמו פניו של משה. מה פירוש נתקרקמו? נהיו חשוכים. הפנים של משה רבינו נהיו חשוכים. והרבי מסביר למה חשוכים. כשאומרים לך על יהודי שיש לו בעיה, ואי אפשר לצאת מהבעיה הזאת, אז הפנים של משה רבינו נעשו חשוכים. איך זה ייתכן?
שיהודי יהיה נמצא בבעיה, ואין מנוס מהבעיה ואי אפשר לצאת ממנה. ואין שום תרופה למצב שלו. איך זה יכול להיות? אז הפנים של יהודי צריך להיות חושך. איך זה ייתכן שיהודי נמצא בצרה ולא יכול לצאת ממנה? עד שמשה רבינו אמר, מה תהיה תהרתם של ישראל? ריבונו של עולם, אתה אומר לי ההלכות של תומת מת, ואתה לא אומר לי איך יוצאים מזה, איך יהודים יכול להתאהר מזה, מה תהיה תהרתם של ישראל? ואז השם אמר לו, העניין של חוקת התורה, של פרה אדומה, שהיא תוציא את היהודי מתומת המת שלו. אבל גם זה קשה להבין. מי יוציא את היהודי מתומת המת? הפרה האדומה הזאת. אנחנו יודעים בין חיות, בעלי חיים, יש בעלי חיים שכליים, שיש להם שכל, השועל וכו' וכו', שיש להם שכל, ויש בעלי חיים שאין להם שכל. הפרה, כולם יודעים, היא מהחיות, שאין להם כל כך הרבה שכל. זה מה שהשם ברא. לפעמים אפילו שומעים את הפסגם ביידיש, אבהמה, מה פירוש? אני לא יודע מהיכן זה הגיע, אבל כך אומרים על מישהו שלא הכי פיקח בעולם. חוץ מזה, היא פרה אדומה. מה פירוש היא אדומה? אדומה היא קצרת רוח. מחוממת, לא מיושבת, שובבה. ואומרים לנו, ניקח את הבהמה הזאת, האדומה, השובבה, הלא מיושבת, המחוממת, והיא תטהר תומת מת, מה שאי אפשר בכלל לעשות בלי זה. איך אנחנו מבינים את זה? יתרה מזו, הכהן שעושה, שמטהר את היהודי המטהר, הוא בעצמו נעשה טמא. הוא יכול לבוא בטענה. הכל אומר הרבה. ואומר, למה שאני אעשה את זה? היהודי הזה הוא טמא מת. הטומאה הכי חמורה שיש. ואני לא יודע אם הוא אנוס, והוא לאו דווקא אנוס. מה אם הוא לא היה אנוס? אם רצה להיות תמי מת, וקשה מאוד לחשוב שהוא היה נוס או לא, שהוא לא היה יכול לצאת מזה. כן, אפשר שיהיה נוס, אבל לאו דווקא. מה אם הוא תמי מת בגלל שהוא רצה להיות תמי מת? אז אני מחויב לצאת מדרכי ולהיות בעצמי תמי בשביל אותו היהודי שהוא תמי מת, שהוא רצה להיות תמי מת. התשובה לזאת, לזה היא, זה מה שהשם אומר. אם אתה יכול לעשות טובה ליהודי, אתה מוכרח לעשות את הטובה. אתה כהן, חוץ ממך צריך להיות רק כהן, אז אתה מסוגל לעשות את הטובה. ולכן אין עליך לעשות שום חשבונות. אפילו אם זה יעלה לך, ואם אפילו זה יעלה לך ביוקר, אתה תהיה טמא. עם כל זה אתה מחויב לעשות את זה, ויהודים עשו את זה. אז כל העניינים האלו הם למעלה מהשכל שלנו, או למעלה מההבנה שלנו. ועם כל זה, השם אומר, יש לי טעם במיוחד, למה פרה אדומה? שלמה המלך לא הבין, אז אנחנו לא יכולים אפילו לחשוב שאנחנו נבין. אם שלמה המלך לא הבין, קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, שאנחנו לא נבין. אבל יש טעם. ומהיכן אנחנו יודעים שיש טעם? השם אמר למשה, לך אני מגלה טעם פרה. זה טעם שיש רק לבורא, וחוכמת האצילות, משה רבינו, לא השם גילה, ומה פירוש גילה? מעצמו אפילו משה רבינו לא היה יכול להבין. רק שהשם אומר לו, לך אני מגלה, יהיה גילוי מיוחד בשביל משה רבינו. גילוי מיוחד בשביל חוכמת האצילות, שהוא יוכל להבין, שהוא יבין העניין של פרה אדומה. ולכן אנחנו יכולים להבין למה זה חוקת התורה.
למה? מפני שזה ללמד על הכלל כולו, של כל התורה יצא. מה פירוש? כמו שפרה אדומה אנחנו לא מסוגלים להבין, ולכן כל התורה שאנחנו מקיימים זה לא בגלל שאנחנו מבינים. ורבי אומר, אם יהודי מקיים תורה ומצוות בגלל השכל האינטלקטואלי שלו, אז אנחנו בצרות. השכל שלו מוגבל, חכם ככל שיהיה. השכל מוגבל. ואם יהיה למשל לעניין שהשכל לא יבין, אז הוא לא יעשה. בגלל אני לא מבין. אבל כשיהודי מקושר לשם ואומר, אני עושה תורה ומצוות, בכלל שזה מה שהשם רוצה, רצון השם הזה מקושר לשם מעבר לשכל שלו, ולא יהיה שום כוח בעולם שיחליש אותו, מפני שהוא מקושר לרצון השם. וזה העניין, לא רק ללמד על הכלל כולו של כל התורה, יצא העניין של פרה אדומה. כמו שבפרה אדומה אנחנו לא מבינים, אותו הדבר בכל התורה כולה, אנחנו עושים את כל המצוות וכל התורה, אפילו המשפטים שאנחנו יכולים לכאורה להבין, אבל למה אנחנו מקיימים את המשפטים? מפני שזה מה שהשם אמר. ועל זה אין שום שאלות בכלל. וזה העניין של הקשר העצמי שיש ליהודי עם השם יתברך ועם תורה ומצוות. כמה פעמים, הרבה פעמים, הרבי אמר לנו שאנחנו נמצאים בדור מיוחד, דור האחרון של הגלות ודור הראשון של הגאולה. וגם זה היה נשמע להרבה אנשים, כמו פרה אדומה, מה היא שזה מדבר? וכשהרבי התחיל לפני 60 שנה או יותר לדבר על עניין של משיח, לא כולם הבינו. ברוך השם כעת, המצב הביא, הרבי דיבר כל כך הרבה פעמים שהעולם התחיל קצת להאמין, וברוך השם הרבה להאמין שאנחנו נמצאים בדור האחרון של הגלות ודור הראשון של הגאולה. אבל עדיין נמצאים איזה פחים קטנים של הגלות שאנחנו יכולים לברר. והרבי אומר הרבה פעמים שיבוא הזמן ואנחנו נאחל לימים שהיינו בגלות. למה? אז היינו יכולים לעשות משהו. כשמשיח יבוא כבר, אז אנחנו לא יכולים לעשות משהו למהר את ביאתו. הוא כבר כאן. אבל לפני התגלות של המשיח, אנחנו יכולים לעשות משהו למהר את התגלותו. וזה הזמן שאנחנו נמצאים פה. תראו, לימוד הכנה ליהודה לפני סנטוב שין פי בייס. כל אחד מאיתנו רוצה לעשות משהו בשביל הרבי. ויש הרבה דברים שאפשר לעשות. לימוד הכנה ליהודה לפניסן, התקשרות היא על ידי לימוד תורתו. ההתקשרות האמיתית לרבי, והרבי אומר את זה הרבה פעמים, היא בהימים וכו' וכו', היא על ידי לימוד תורתו. התורה של הרבי מסתרעת על 250 כרכים. עד עכשיו, מאז שהמבצע הזה התחיל, חולקו קרוב ל-400 כרכים. לא מדברים על 400 עמודים או 400 מאמרים, 400 כרכים. וכל אחד ואחת מאיתנו יכול להיות או יכולה להיות חלק מההכנה הזאת. תכנסו לאתר הזה, yudalefnisen120.com, ואז תוכלו לבחור מה שאתם רוצים. לימוד הכנה ליהודה לפניסן, שאנחנו נותנים לרבי שי. הרבי לא צריך את המתנות שלנו, אבל המתנה הזאת, מתנה של תורה, הרבי אוהב. ומכאן אנחנו יודעים שהרבי אוהב את מתנה של תורה, הרבי אמר את זה. זה מה שהוא רוצה, הוא רוצה מתנה של תורה. מסופר, שמעתי את זה לפני הרבה שנים, ילד נכנס ליחידס לפני יהודה לפניסן, זה היה. והרבי אומר לו, מה אתה נותן לי כמתנה ליום הולדתי? אז אם הרבי ישאל, כל אחד ואחת מאיתנו, איזו מתנה אתם נותנים לי ליום הולדתי?
מתנה ליום הולדת. מתנה של תורה שכל אחד יכול לבחור מה שהוא רוצה בתורתו של הרבי. תיכנסו yudalefnissen120.com. ועל ידי זה אנחנו נמהר עוד יותר, עוד יותר, את ביאת המשיח, ונקווה בעזרת השם שעוד לפני י' א' ניסן, אנחנו נתראה עם הרבי בגאולה האמיתית והשלימה. ובעגלה דידן, ובשמחה ובטוב לבב, ובטוב הנראה והנגלה, ולמטה מעשרה טפחים, ובחסד וברחמים, ותקף, ומיד ממש.